אהלן, המשימה הבאה שלכם היא משימה מועכשר, אני אשלח לכם לינק, ומהלינק הזה אתם תיכנסו, אני רק אראה לכם מה צריך לעשות כדי שלא תסתבכו. בשביל זה אני אשתף את המסך מחשב שלי. אוקיי, אז אני מכניס כאן את הכתובת, כמו שבלינק שיהיה לכם, ואתם תיכנסו לאתר. האתר יבקש מכם בהתחלה להכניס... להיכנס עם חשבון גוגל, אתם רואים פה, נכנסים עם החשבון של את הספר שנתן לכם, אוקיי? בואו נראה מה החשבון שלי. לוקח מפה, Enter Password, צריך להכניס את הסיסמה, ואחרי שנכנסתי, הוא... פותח את המשימה. אוקיי, תרגול פונקציה קווית. בואו נראה מה אנחנו רוצים פה. שאלה ראשונה, איזו פונקציה מהבאות מייצגת פונקציה יורדת? אז יש לכם כאן כמה פונקציות, אתם צריכים ללחוץ. בואו נלחץ סתם על זה, הוא יסמן V. זה לא אומר שצדקתם, אלא רק שבחרתם את המשימה הזאת. אחר כך מבקשים לכתוב את שיעור הנקודות במערכת הצירים בעזרת סוגריים. זאת אומרת, בכל מקום שיש נקודה מהבהבת, למשל נקודה A, אני יודע שהיא מבחינת ה-X היא 2, מבחינת ה-Y היא 3, אז אני כותב פה, עדיף לעבור לאנגלית, זה יותר נוח, X שווה 2, פסיק, 3, סגור סוגריים, אוקיי? וזה מפסיק להבהב כי נתתם תשובה, אוקיי? ברגע שעברתי, זה נעלם, אם אני רוצה לחזור לזה, אני לוחץ על העיגול, זה נמצא חזרה. ככה את כל הנקודות האלה. אחר כך מבקשים בעזרת מקלדת, מהי משוואת הישר שמקביל לישר הזה, אז נתתי לכם כאן הוראה, מה צריך לעשות, ואם אני רוצה לרשום את זה, אז אני כותב y שווה, לא יודע מה, 3x ועוד, סליחה, ועוד 5. רגע. פה זה שני, אופה. אוקיי, סליחה, הייתי צריך לזוז רגע. בקיצור, את התשובה אתם כותבים ככה, זאת לא התשובה, אבל אתם צריכים לדעת מה התשובה, לפי מה שמופיע לכם כאן, ההסבר. אחר כך מבקשים להשלים את המילים החסרות בקטע, אז אתם לוחצים פה על הקו, יש לכם שתי אופציות, מה שאתם רוצים תבחרו. כאן זה חלק מגניב, שואלים, אתם בין כל פונקציה לנקודת חיתוך שלה עם ציר ה-Y, אז אתם פשוט מעבירים קו, אוקיי? כמו שרוכי נעליים, כמובן אלה לא התשובות הנכונות, אבל אתם תבחרו בנכונות. פה אנחנו רוצים להציב. רואים, אם תציבו y שווה ל-4, כמה יצא x, אני מציב כאן y שווה ל-4, מגלה את x, ופה אני כותב x שווה 8, למשל. לא שזאת התשובה, אבל זה מה שאתם תרשמו, את התשובה הנכונה. עוברים לפה, המלבן העליון לא צריך לכתוב בו כלום, זה בעצם המלבן שנמצא ליד המשוואה. כאן אנחנו מציבים y שווה ל-0, כמה יוצא x, אותו דבר. פה יש לי 4 פונקציות, ואני רוצה לדעת אם הן עולות או יורדות. לוחץ על הפונקציה, שואלים אותי עולה או יורדת, אז אני מסמן משהו, הפונקציה הזאת עולה או יורדת, מסמן, הפונקציה הזאת עולה או יורדת, הפונקציה הזאת עולה או יורדת, מסמן, וזהו. בסוף אני לוחץ hand in work פה למטה, זה אומר להגיש את העבודה, הוא שואל אותי אם אתה בטוח, confirm, אני רושם לו כן, שלום על ישראל, assignment completed, זה אומר שהמשימה הוגשה, ואתם יכולים להמשיך לבלות את יומכם בבית. ביי!